האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. הפרלמנט הרומני התכנס ביום רביעי בישיבה חגיגית לרגל מלאת 100 שנים ב-1 בדצמבר לאיחוד הגדול שבאמצעותו נוצרה מדינת רומניה האחידה. הנשיא קלאוס יוהניס מסר כי 100 שנים לאחר התגשמות האיחוד הלאומי על הפוליטיקאים, בלי קשר להשתייכותם למפלגה או לדוקטרינה, לענות לשאלה האם בכוונתם להמשיך להבטיח המון ולספק מעט, או האם יעזרו אומץ ואחריות להניח את היסודות להתפתחותה של רומניה במאה השנייה לקיומה. קלאוס יוהניס ציין עוד כי הרומנים מלאי תקווה בנוגע לעתידה של ארצם וציפיות מוצדקות ממנהיגיה. בתורה, ראשת הממשלה ויוריקה דנצ'ילה קראה לבני המעמד הפוליטי לאחדות. לישיבה החגיגית בפרלמנט הרומני הוזמנו בין היתר נשיאי רומניה לשעבר, אמיל קונסטנטינסקו וטריאן בססקו, חברי הממשלה והשגרירים המוצבים בבוקרשט. הזמנות ניתנו גם ליושב ראש האקדמיה הרומנית, נגיד הבנק הארצי, יושב ראש האיגוד הלאומי לוותיקי מלחמה, פטריארך הכנסייה האורתודוקסית הרומנית, אשר מייצגת את הרוב, ונציגי הכנסיות הרומנו-קתולית והיוונית-קתולית. בימים אלה, ברומניה ובחול, מתקיימים טקסים צבאיים, דתיים ותרבותיים לציון היום הלאומי ומלאת 100 שנים להקמתה של רומניה הגדולה. בוקרשט אירחה את המצעד הלאומי הגדול ביותר שלאחר 1990. 4,000 אנשי צבא ומומחים עברו בשער הניצחון, עם מעל ל-200 כלים צבאיים. כ-500 אנשי צבא מ-22 מדינות בעלות ברית ושותפות צעדו יחד עם כוחות הצבא הרומנים. התקיים מצעד צבאי גם באלבה יוליה, שבמרכז המדינה, העיר שבה נעשה ב-1 בדצמבר, האיחוד גדול. באירוע השתתפו 1,600 אנשי צבא, 150 כלים צבאיים ו-23 מטוסים. יאש הוכרזה על ידי הפרלמנט, הבירה ההיסטורית של רומניה, ואלבה יוליה, בירת האיחוד הגדול, כהכרה בשנת מלאת 100 שנים למדינה, בתרומתה למיזם המדיני הגדול ביותר של הרומנים. היום הלאומי נחגג גם באזורי לחימה בהם מוצבים אנשי צבא רומנים, וכמו כן בחול, באמצעות טקסים תרבותיים לציון תפקידה של רומניה בהיסטוריה, בארגונן של נציגויות המכון הרומני לתרבות, בשיתוף עם גרויות רומניה. בפרלמנט האירופי התקיימה תערוכה על רומנים ששינו את העולם. ה-1 בדצמבר, תאריך אשר הפך לחג לאומי רשמי, לאחר המהפכה האנטי-קומוניסטית מ-1989, מציין את סיומו של תהליך התהוותה של מדינת רומניה הלאומית האחידה, בסוף מלחמת העולם הראשונה, באמצעות מסירת הסמכות לבוקרשט, על כל המחוזות עם אוכלוסייה שמורכבת ברובה מרומנים, שהיו חלק מהאימפריות הרב-לאומיות השכנות. בנוכחותם של הנשיאים קלאוס יוהניס ואמנואל מקרון, בפריז, נפתחה עונת התרבות רומניה צרפת, אירוע הכלול במפת הדרכים של השותפות האסטרטגית הדו-צדדית, ויחיל מאות פרויקטים עד ה-14 ביולי 2019. מדובר באירועי תרבות, אך גם באירועי חינוך וחדשנות, כלכלה ויזמות, גסטרונומיה, תיירות וספורט, וכמו כן של שיתוף פעולה בין הקהילות המקומיות. המטרה היא להעלות את המודעות ולחזק את הקשרים בין שתי המדינות. קלאוס יוהניס הזכיר כי רומניה תכהן, החל מ-1 בינואר, בפעם הראשונה, בסבב הנשיאות של המועצה האירופית. אנו מציעים שבמהלך תקופה זו, רומניה וצרפת תחגוגנה את הערכים העומדים בבסיסו של האיחוד האירופי, במיזם תרבותי נרחב משותף, מסר נשיא רומניה. בתורו, אמנואל מקרון אמר כי לעונת התרבות ישנו אופי סמלי, מפני שזהו הראשון שאותו צרפת מארגנת יחד עם מדינה חברה באיחוד האירופי, בהקשר שבו, לדעתו, התרבות מהווה קשר עמוק בין חלקי אירופה. שני הנשיאים חתמו על הצהרה פוליטית המחדשת את השותפות האסטרטגית. יוהניס נועד בפריז עם נציגי הבשורה הרומנית בצרפת, וקרא להם לשוף לאחדות יותר מאי פעם ולהתמיד במרועבותם על מנת לתרום, בין אם בפריז או בארצנו, למודרניזציה של רומניה. הסנאט הרומני אימץ את החלטת חוק קצבאות הפנסיה שהוגשה על ידי הרוב שבשמאל, המוביל את הממשלה. עלייתו ההדרגתית של ערך נקודת הפנסיה בשלושת השנים הבאות, הפרטת גיל הפרישה עבור הקבוצות הנקראות קבוצת עבודה ראשונה וקבוצת עבודה שנייה, והכללת תואר שני ודוקטורנט בתקופת ההפרשה, הן רק כמה מהוראות החוק החדש. תקופת ההפרשה המינימלית לפנסיה נותרת 15 שנים. תיקון שהוצע על ידי האיחוד הדמוקרטי של ההונגרים ברומניה, והתקבל על ידי הרוב, מאפשר, אך אינו מחייב, פרישה לגמלאות עבור אמהות עם שלושה ילדים או יותר. האופוזיציה מתחה ביקורת על הצעת החוק.
המפלגה הלאומית ליברלית, הצביעה נגד, ואיגוד להציל את רומניה נמנע מהצבעה. הסנטורים שבשלטון טענו כי החוק המדובר עונה לדרישות האגודות המייצגות את הגמלאים ומתקן את חוסר השוויון שבמערכת. שר העבודה החדש, מריוס בודאי, מסר את הבטחותיו כי כל העליות הצפויות בהצעת החוק הן ברות קיימה מבחינה כלכלית. הצעת החוק מגיעה כעת לבית הנבחרים, אשר לדברי נציגי הרוב, ייתן את החלטתו בהצבעה בדצמבר. ברומניה, בוקרשט וכמעט חצי ממחוזות המדינה, בדרום ודרום מזרח, הוכרזו תחת מצב חירום צהוב של שלגים וסופות שלגים. באופן זמני, מהירות הרוח הגיעה עד ל-75 קמ"ש, בכך נוצרו סופות שלגים והרעות הייתה מתחת ל-100 מטרים. התנועה בכבישים התנהלה בקשיים באזורים שהוכרז בהם מצב חירום צהוב, ובתנועת הרכבות והטיסות נרשמו איחורים. בשל הרוח החזקה, נסגרו הנמלים הרומנים הגדולים בים השחור. לאחר סיום מצב החירום הצהוב, התקבלה הודעה מטאורולוגית על מזג אוויר קר במיוחד בכל המדינה עם טמפרטורות מתחת לאפס ברוב הארץ.